אני רוצה להזמין את נורית גל רכס לבמה. נורית גרה בקריית ביאליק, בת 54, אם לאסף שהשתחרר בעוד חודש מהצבא וליובל שיגש מחר לבחינת הבגרות בלשון, תזונאית של בעלי חיים ועובדת במכון תערובת, מתנדבת בפרויקט כבר כמה שנים והגיעה דרך ארבע? מעל חמש. נורית, בבקשה. שלום, קודם כל אני מאוד מתרגשת, אני לא מהתחום של ספרות ולא משל הרצאות, אז כתבתי לי. לשאלתי בעניין מתנדבים מספרים, שני ענתה לי, אם את חפצה לומר כמה מילים, ופרטה משהו מהחוויה שלך, אנקדוטה, וקבעה זמנים, עד 5 דקות. ואני רק ביקשתי להגיד תודה לאסף, להילה ולשני. על הרעיון המופלא של יצירת מהדורות אלקטרוניות של נכסי הספרות העברית וריכוזן באתר אינטרנט לטובת הציבור, בחינם ובאופן חופשי לשימוש. על התופעה המדהימה הזו, של כל כך הרבה מתנדבים קשורים בה, ויוצרת תחושת גאווה. על ההתמדה שלכם, הסבלנות, הראייה לרחוק, התשובות, הידע, הרעיונות והיוזמות. ותודה אישית פרטית שלי. על שאפשרו לי להיחשף ולהכיר סופרים, כותבים ומנהיגים מהעבר. על שגרמו לי להתאהב ולבלוע בשקיקה כל מה שכתבו פרישמן וסוקולוב. על שלמדתי איך מנגדים. על משק כנפי ההיסטוריה שאני חש שבשעה שאני מקלידה מכתבים של מנהיגים, כאילו הייתי המזכירה שלהם או הכתבנית. על ההיסטוריה והמונחים שאני לומדת מההקלדה, ובעקבותיה בחיפוש ובלימוד באינטרנט. ובבקשה, אנא המשיכו לסרוק, להקליד, להגיע, לערוך, לעלות לאתר. אבל לא רק זה, אנא שתפו אנשים נוספים, לא רק בהתנדבות, לא רק בתיאור הפרויקט, בידע שאתם צוברים, בנושאים אליהם אתם נחשפים, לעולם לא תדעו לאן תגיעו. ברשימת קצין עברי בשבי רוסיה, של אביגדור המאירי שהוזכר כאן, משובצות מילים ברוסית. מחורקה, אובשצ'ינה. איזה שיחה נעימה התפתחה עם חברים לעבודה שעלו לפני שנים רבות מרוסיה, בניסיון ללמוד את המילים ולבטא אותן, ותוך כדי כך לספר להם גם על הספר ועל הפרויקט. באנחנו ושכננו של דוד בן גוריון, למדתי על מבצע קדש, נולדתי כמה שנים אחרי, וגלגלתי על שפתי את השם גרומיקו. אני לא חושבת שאני צריכה להזכיר לכם, או להגיד שהוא היה שר החוץ הרוסי. גרומיקו הוא שם שכבר שנים רבות לא שמעתי. הזכרתי את השם לחברים, מכרים בגילי, הייתם צריכים לראות את פניהם, משהו מההיסטוריה שצף ועלה. כן? אני נוהגת להפיץ בין חברים במייל או בפורומים, לא של ספרות או עברית, שאני שותפה בהם קטעים יפים מעניינים, והתגובות מפתיעות, הרבה התרגשות והפתעה. אני בוחרת מדי פעם קטעים מדרויאנוב ומקריאה אותם בארוחות משפחתיות. למדתי על וג'ווד ממכתביו של ז'בוטינסקי. עד היום הוא היה שם של רחוב עבורי שיורד ממרכז הכרמל למטה. לא רק עבורי. בשיחה עם אבי, שניסיתי לברר מה הוא יודע על וג'ווד, התברר לי שהוא לא יודע כלום, אבל הוא הפליג באונייה על שמו. ומכאן כבר התגלגלה שיחה שלמה. ירמיהו הלפרין הוזכר באחד המכתבים של ז'בוטינסקי. קראתי אודותה וגיליתי שהיה ממייסדי הימות העברית, וגם קראתי על אביו, מיכאל הלפרין, חלוץ העלייה הראשונה. למשפחה עם ההיסטוריה הציונית המפוארת הזו אין צאצאים. הייתה לי תחושה שההקלדה, הקריאה שלי והשיתוף של אחרים במה שלמדתי, היה מעין הקמת מצבה, משהו למען זכרם. מתברר שיש לנו נכסים מפוארים. אנא חלקו אותם עם אחרים. תודה.